שלום, אני אפרת אשכנזי. אני רוצה לספר לכם על קונצרט מאוד מאוד מעניין כחלק מסדרה של האופרה בצוותא. אנחנו מקיימים שם סדרה של שירים ישראלים, שירה ישראלית יפה, והקונצרט הזה הוא קונצרט שמוקדש לשירים של ביאליק. יהיו שם שירים מאוד מוכרים ואהובים שלו, שכולנו מכירים, בעיבודים מיוחדים, הרכבים מיוחדים. אתם מוזמנים בחום.